פה קצת רעש. זה מה שיש. כן, ספר את הסיפור קודם, מעשה באחד ששמע שומעים בעולם יש למה גוף צדיקים וסתורים. העולם היה עמד עליהם. היסוד של הסיפור בעצם אחד היסודות, אני קורא את זה תמיד של רבושה, ששובר את המיתוס המקובל בעולם. כל סיפור יש בזה מסר עצום. זה גם מתאים לפירוץ השבוע בפרשס. מתוס מסה עם הדודוק. שכל דבר שבקדושה, הקדוש ברוך הוא, זה לא מזה עושה וקים. אין שום דבר בקדישה שלא נמצא בקליפה כרגע. לא רק בעולם, רק בכל אדם כשלעצמו. הגוד מחבר, מזיץ הגוד מחמנה. אז הוא קרא במה, איך אני יכול להיות עם הגוד מחבר? גם הולך הפוך. אדם שיץ הגוד ממנה, סימן שגוד מחבר. כי אם לא, לא היה גוד מחבר, לא היה את הפוטנציאל לגדול מזה, אז לא היה גודל מחבר, סליחה, לא היה יצר גודל. יש את האבות מעבר לבינם, המלויסן, שלג, קצומה. הקדוש ברוך נותן שלג כל שנה, כמה צמר יש. זאת אומרת, אין צמר, הקדוש ברוך לא נותן שלג. הקדוש ברוך נותן שלג, יש צמר. הקדוש ברוך, אם יש את היצר גודל בינם, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך נותן את זה. הוא נותן את הכוח לעמוד מזה, רוצה למלף אותך במקום שלא יכולת להגיע לבי זה. כמו שאנחנו דיברנו כמה פעמים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הגילוי של עצמי סיזבור, בתהום הוא יותר גדול בצערות של מה שעשה לי. למה? כי להכניס מישהו הביתה שלי, שאני מסמפת אותו, זה לא חוכמה, הוא לא צריך להציג ככה באנרגיה. הוא מכניס הביתה מישהו שאני לא מסמפת אותו, שאחרי זה שונא אותו, הוא שונא אותי. ועם כזה אני מכניס אותו הביתה, עם הכוח שאני צריך להשקיע, שלהכניס אותו הביתה זה הרבה יותר מה שנכניס ידיד. זאת אומרת, צריך להוציא אנרגיה הרבה יותר חזקה. קו יוכל שבראת הרשום, אז יש את עצמי סיסבור, את הניצת סיכה לזה. הקדוש שמחיה את המקום הזה, הוא צריך להיות הרבה יותר גדול. זאת אומרת, גם אותו דבר, ברגע שייצר גודל של הרב שיבה, וברגע שעושה את שיבה, אז ברוך שבעל שיבה און, אין צדיק ימין, יכולים למד. בכל אופן, לא נעלה לא אחד את הסימן, אם יכול להיות גדול היום, בכל מקום שאתה הולך, קוראים לך מיד, מחכים לך לגדולות, מחכים לך זה. אבל מי כמוני, כמוך יכול לדעת לפי השערות שיש, לפי המלחמות שיש, זה אדם נשבע. אבל השבע זה בגלל ש... כל הזמן עשו אותו מגדול, ופתאום הוא אפילו קטן או יותר מקטן. באמת הוא שאדם יש גוף ויש נפש. הגוף אז צרס משחדכיבי, הגוף זה אופר ואיפה. הגוף נמשך, יש אסון זרוף, היה אומר, לא יודע אם זה בברית, אבל ידע שמה הגוף, ושטייבס גיב ויל פרסן, הגוף יוצא לכל. גיב זה ושטייבס גיב ויל פרופן, הגוף יוצא ראשון. רק מה הגוף, וספייגן, הגוף אתה תמות בסוף. אבל גיב, ושטייבס גיב ויל פרוט, הגוף יוצא איזה אין כזה. אין פה הסברים. אבל הקדוש ברוך הוא לא ייתן לבן אדם גוף אם אין לו את הנפש נגד. יש אבל התניא ידוע שהצדיק גם הפוך, הקדוש ברוך הוא ירצה לשלוח אותו לעולם והסוט מתנגד, כי ברגע שזה צדיק יבוא לעולם הוא יהפוך את העולם ולא יהיה לו פרנסה לקרוא לזה ליצר הרע.
דרך אגב, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הנשמה לעולם הזה. אבל התניא, הקדוש ברוך הוא מביא את זה, הוא נולד לכאלה הורים הכי פשוטים, הכי הזוי שיכול להיות, שיצא מזה צדיק כדי שהסרוטין יחשוב שם, זה בסדר, שם הוא יכול לבלד, אני לא דואג, משם לא יצא מזה שום דבר. ובינתיים, משם הוא דווקא גודל. אבל זה הולך תמיד בצורה כזאת, אני אומר שהסידי שלי ורד ממש מרשם תוקו לשמה שלא רוצה לרדת לעולם רק איזה התנגדות תהיה לו הוא ביקש שיהיה לו 60 גיבורים סורים לו, שכדי בואו תזכר אותו שיהיה לו 60 גיבורים שהם ישמרו עליו ואתה אומר, אז את שואל רב, אני רציתי לרדת לעולם צריך 60 גיבורים שישמרו עליי אז הבעל זה יצ'וי רמה, שאני עושה אחד מהשישים גיבורים שלו. אתם גם אחד מהשישים גיבורים שלי. זאת אומרת, אבל גם כמו שיש שישים גיבורים ככה, יש שישים גיבורים גם ככה. זאת אומרת, אדם צריך ללחם ולהכיר לפי השישים גיבורים שיש לו מסביב. זה מה שיכול למדוד את השישים גיבורים שמחכה לו, שבעצם זה ואלה אין מה לשבר, שאדם, המציאות שלו זה הגוף. עכשיו, בשביל שגולה את הנפש, זה צריך את העזר לקי. איך הקדוש ברוך הוא עוזר לו? הקדוש ברוך הוא עוזר לו על ידי זה שמבקש את זה. הוא שמע כל זמן שאדם שבור, מזה שהוא נפל, הקדוש ברוך הוא הפיל אותו בשביל לראות את השפל שלו. הוא במקום זה, כדי שאת השפע שלו, שקדוש ברוך הוא יוכל לבקש את דברים שלנו, תדיעני על החיים. אבל צריך להגיד בפני כן, כי לישראל זה נפשי לשאול. כי אם הוא נשבע מזה שהוא נשבע, ואם הוא נופל מזה שהוא נפל, אם הוא התחיל לדאוג על זה שהוא דואג, והוא שומע על השם, ואתה לא נותן לבוא לשם לדאוג בשבילך. ברגע שאדם נפל נכון שהוא שזה נשבע, אבל מזה מביא אותו כלסר זה נפשי לשאול נסית וחסית חילי השוחר, זה טבעי שהוא נשבע, אבל לשבל שהוא נשבע, אבל ליפול שהוא נפל, זה כבר מה שנוסיף על עצמו. הוא צריך מיד לזהות שכל מצרים שקדוש ברוך הוא הכניס אותו לשם, זה בשביל לבקש שקדוש ברוך הוא יזעק בני ישראל בצער להם, זה בשביל לבקש לצאת משם. אבל אם אדם מתחיל לדאוג לעצמו שכבר לא יהיה ממנו שום דבר, הוא כועס והצדיק לא יהיה, הוא כבר אף פעם לא יוכל לעשות את זה, הוא אף פעם לא יגיע לשום מקום. אז שתיים, הוא סוס העם הביא, לשמורים הוא אכל מדלגים מסכים וגם זרקו אותו מהעיר. הוא עבר את הכישלון, אבל הכישלון בא בשביל לבנות אותו. מה פה של לבנות? אתה צריך כשבורך יראה לך את השפע שלך, אני אשכנז דקו. עכשיו אני יכול לעזור לך. זאת אומרת, כשאדם מסיים, כשאדם פוגש את השפע שלו, זה היה מוישה הבייני ובילום. מהפיוט השבוע, מי שהבר שם תלכו, שאומר שכל מעשה עיניי שבילום עשה בפועל, חושדו במוישה הבייני, איך אפשר לחשוד מוישה הבייני שהוא בילום? אני שומע שמיל בייס פה, מוישה הבייני, אז אלום הזה של בילום. ומשנת כל פעולה שאדם עושה, קודם מתחיל במחשבה, במחשבה זה עובר לדיבור ולמעשה. אז מוישה הבייני זה צף לו במסך, במחשבה. אבל מיד הוא מתקבל על זה, ובילום מיד נפל עם זה, שהרבו שמיים. אמרתי, כמו אישה הבייני חי כל הזמן, ברגע שלה שיש לו כאלה מחשבות של בילום. וזה חי שהוא בילום. ואז הוא בקשר בו, אם שלא יודע מה אתה יכול לעשות עם אישה הבייני. אז אם הוא נהיה מוישה הבייני, זה ידע שזה לא שלו, כל בי סינם על זה. משאים לך זה שוב שעוד פעם צף. המחשבה בדק שבדק, הוא לא נשבע שם, הוא ראה עוד פעם את השפע שלו, כמו שקדוש ברוך הוא נותן נשימה ולוקח נשימה, גם פה הוא נותן לך איזה מורך נקרא, גרבס,
אבל אתה שוכח שהוא נתן את המורך נגדס, זה לוקח, אז חזרה, זה מורך נגדס, אבל לא בשביל שתשבר שהיה לי ואין לי, הפוך רוצה לתת לך גדנק חדש שלא היה לך כמו זה קודם. קבעת זה כמו במלחמה, שאדם מלחם, אז כמובן יודעים שצריכים כל פעם לחלוש עוד עמדה, עוד עמדה. ברגע שכבשנו עמדה, אז עושים ביצועים, מתחזקים, קו ומעלים את ה... את המלאי, מה שחסר, ואחר כך הולכים למלחמה הבאה. אותו דבר זה בעברית השם, זה מלחמה אינסופית. ואת אדם באיזשהו מקום חושב, ברגע שהוא נפל, אז כל הקלפים הולכו פייפים. אבל הפיוץ אומר, במהות של הדבר, בסוג שלך, שהגעת לאמונה, האמונה הזאת לא הולכת לאיבוד אף פעם. מה זה המלחמה? זה כמו שאתה הולך לבלוש עוד עמדה, עוד נקודה של אמונה, עוד יותר עמוד, שעכשיו מאתגרים אותך לעמדה הבאה. זה מה שאומר, כמו שאתה, החייל מתקדם לעמדה הבאה. כולו במרץ, כולו בתעוזה, כולו במוקד, להמשיך הלאה. זאת אומרת, מה אנחנו משיכים? ועוד תעבורים שלו. ברגע שהוא מקבל קליה, זאת אומרת, הוא יכול לשבת ולבכות, הוא יכול להוציא סכין מהתעמיל ולהוציא את הקליה, ואז להמשיך הלאה. אבל אם הוא יושב ובוכה על הקליה שנכנס לרגל שלו, אז הוא יקבל חולי לקליה בראש. אותו דבר פה, בעבוד את השם, אדם שומע שהקדוש ברוך הוא עזר לו, אז הוא מזה הוא נבנה, אבל אם הוא נשבר, אין מה לעזור לו. זאת אומרת, זה היסוד של הסיפור הזה, נראה את זה בתוך המעשה באחד, ששמע שאומרים בעולם יש למד רוב צדיקים נסתורים, שעולם עומד עליהם. נו, איזה ציור יש לך, כל אחד מכם, מה זה למד רוב צדיקים? תתחו את כל הספרונים שקוראים בספרים, רואים לי שום זקן לבן, כאלה עיניים זה, ובצח שלו, אז אלה ואלה, מה העניין? בואו נחפש כדי למד רוב צדיק. הוא הלך בעולם והיה מחפש בכל מקום ושואל, אם יש פה מאלו הלמד רוב, צדיקים נסתורים. היו אומרים, לא ידענו מזה כלום, אנחנו לא מכיר שיש אצלנו. איך זה דבר? איך אומרים, לא נתנים שתי גרוש בשביל אנשים האלה. אני הסתובכתי אצל גרוש, תאמין לי, זה היה בושות להסתובב שם. וכאן הלכתי, זה היה בספר, לא לגלות, אני מקווה שגם אצלי אין לכם את זה. אבל לספר מה שהוא אמר, זה שם לשמוע, היום כולם רוצים לשמוע מה זה היה רבושה, מה הוא אמר, מה היה שם. בוא תגיד, בוא, מי קטן עד גדול, כולם רוצים לשמוע. אז מילה, הרבושה שהרבוש צדיקים נמצאים, אומר במילה, בנועם ולמילה בסוף, אני בטוח שגם את הבלבית שלוף אף אחד לא רוצה להכיר, ואפילו את האריזה לאף אחד לא רוצה להכיר, ואפילו את הבשם ביחוי, הלך להתחבות במערה, לא היה מי שיציל אותו. זאת אומרת, ברגע שהצדיק נמצא, אז הוא מתחזה מצב שאף אחד לא יודע מי זה אפילו. שואל, אבל הוא לא התייאש, אף תשנה אמרה לו שיש למד רוב צדיקים. באמת, אוי ואחר הגמור אמת, ואוי וממקרמיס, וטורח. ופעם ראה אחד המסתורים, השם עזר לו, לא ראה למד רוב, אבל אחד הוא כבר תפס. שזה חייב להיות, ועד איזה סימן אם הוא היה, אבל זהו זה. וראה, הסתכל אחריו, לראות מה הוא עושה, ויש כאלה סיפורים שהיצרק מביא שם. אמרו, ושום משנפטר, והבן שלו קוראים יוסל, נאישטייט, גיט אינט, ושאבא שלו בא, אמר לו שאחרי שנפטר, אם אתה רוצה לדבק בצדיק אמס, תלך לרוב של צירוף. יוחד בחוף מסריקים כתוב ביוחד בדולד בחוף מסריקים כתוב במצאי בשביל כל איפן שצירוך הלך לרוב של צירוך והגיע לשם ערב שבס הוא מאוד מאוד מתאכזב והצרת הפשטות
שהרב שצרוך יודעים שהוא כל כך מתחבא בתוך המניצות שלו, בתוך הפשטות שלו, זה בעצם מה שהוא עושה בושה גם, אז הוא נכנס למבשלות שם בערב שבת ועל הגבוהים וצעק עליהם וכמה דקים שמתם, למה שמתם פחות, יותר, היה מתערב, חשב על עצמו, אוי, סבא שלי, אבא שלי, אבנו בשומש, כבר לא היה מדבר מיום חמישי, כבר לא היה מדבר שום זה רק פשוט קודש, ופה הוא מדבר עם פריט, פולנית שמה, וככה, ובטיש, כל מקום היה אנשים, וכל היה בדיחות, ובלילה הוא כל כך היה שבור מזה, שום אדם, ואבא שלו בא בחלום, ואמר לו, אם אתה רוצה לראות מי זה הרוב שצרוף, עכשיו תלך עליו בשינה, הלך עליו בשינה, ורח עליו, וראה אותו ישן. כשהגיע אליו ישן, סאזו נרגע, שאלו אותו אחר כך, אתה רגיד, תהיד, מה, ראית שם? הוא כבר לא רוצה להגיד. זאת אומרת, פעם ראה אחד הנסתורים. לא, כבר צריכים לראות את הנסתורים, מה אתה רואה? ראה שהוא בונה בניין, ואחר כך סתרים אותו מן השמיים, לפני שנגמר. זה נקרא שבי, יפוץ עדי מקום. שוב היה בונה בניין, ושוב היו סותרים אותו מהשמיים. אז אם אני מסתכל על החיצוניות של הדבר הזה, אני יוצא מאוכזב. זה לא רק דם הדרוף צדיקים שאתה הצדיק, זה נקרא שהוא חי כל דבר הריבון שם, לבטל את עצמו לריבון שם, זה נקרא צדיק. וברגע שאתה לא חי את הבחיר של הצדיק עם הפנימיס, ואתה מאוד מאוכזב. פנימיס נבנים דווקא עדי הכישלונות, אין דרך אחרת לבנות את הפנימיס רק עדי הכישלונות, כי הפנימיס זה גילוי, אבל בשביל העבודה שלנו להגיע לפנימיס צריכים לקלף את החיצוניות, כמו שאתה רוצה לראות תפוח או תפוז, אתה צריך לקלף את התפוז בשביל לראות את התפוז בתוכו, אז מילא הגוף לא יהיה נפש, הנפש לא יהיה גוף, רק אם זה כן יהיה, אז הקדוש ברוך הוא עשה את זה, זאת אומרת, אם אדם נפש, זה הקדוש ברוך הוא, אם אדם הוא גוף, זאת אומרת, הוא עצמו לא מוכן לבטל את החיצוניות שלו, בשביל להגיע לפנימיות, והקדוש ברוך הוא עוזר לבן אדם, הוא שקורא לזה, תגידו לקדוש ברוך הוא, אוי זוהי, מי יוכלה, מה זה אוי זוהי? בעצם הסתירה שהקדוש ברוך הוא סותר את הבניין, ויש לך כאב, וזה הכאב, אנחנו צריכים לזכור, תמיד זה לא בא מהפעולה שנעשתה, מהמציאות שהשתנה, שזה מה שכואב לי. הכאב בא יותר מהמעבר שאתה צריך לעבור, מגשמי לרוחני ולהסכים שעיקר החיים זה החלק הרוחני של בן אדם, ולא הגשמי, ועם הגשמי אתה תשבר מכל תוכנית שעשית ולא הלך כמו שרצית, אתה תשבר, אבל מהרוחני הפוך, שם אין תוכניות, שם הכל הולך, שם הכל הולך מעל הטבע, אבל בשביל לעבור במוח, בחשיבה, בהסכמה, יש לעין, הפירוץ כאילו זה בית קדימיסה. שם זה הכאב, זה לא שאדם לא יעשה תוכניות, זה לא שיפסיק לבנות, זה לא שיפסיק לקום. שדע שהנפש בא בעצם של הכל, אין מושג שיכבוש עוד עמדה חדשה בלי שיפול בדרך. הנפילה זה לא בשביל הנפילה, הנפילה זה בשביל הכל. זאת אומרת, כל פעם שיש לו את היצר גודל ממנו, הוא צריך לזהות שיש שם גודל מחבר. ושוב חוי זכרי, לכל הזמן הוא היה כל כך מוחזר, הוא לא יכול להסתכל יותר. התבייש עצמו מאוד, הלך משם ושב לבייסר. ואז הוא פספס, שמענו את הסיפור השבוע לבלוזי ורב שמן, שבלוזי ורב שמן חזר מהלימוד וכולו היה אור גדול, ובדרך ליאור הנובי ראה שהוא בלגרי, אז הוא אמר לו כמו בן אדם נכווה, ואמר לו שהוא מלא מלאבי, מוירי, הוא לא אפילו שם לב אליו. רק כך, מה לבן אתה אומר לי שלום, אם אמרת לך שלום? אז הוא מסתכל, אז הוא אומר לו, כמה נפואר אתה? אז הוא אמר, לך לאומן שעושה סוני. אז הוא
אחר כך הוא תמלך לרבן שמסרתי מקורה שעבור ראשון תפס את עצמו וקש סליחה, לא רוצה לסלוח לו וכך הוא הגיע עד לעיר ואנשים באו לקבל את בוזר רב שמן ובוזר רב שמן התחנן תסלח לי ולא רוצה לסלוח שואל אנשים מה היה פה עד שאמרו שבן אדם הזה הוא דייש אותי אבל אנחנו מבקשים סלחות בשבילנו אז הוא סלח לו הוא שם אחר כבר לא אלא מהיהודום רך ככונה ועל יחקו שכאלה אתה למד מזה שזה איך הוא לדבור כהרה לו בן אדם הכועה זה בשביל לראות שהיופי שיש לו זה לא שלי זה של הקדוש ברוך הוא אבל בלי שאני אפגוש בן אדם הכועה לא יכולתי לדעת שזה הקדוש ברוך הוא נותן את זה ואותו דבר צריך להיכנס בלי שהוא עובר את זה לא מזה את הבילו הוא לא יכול להיות מוישה רבני, כי ברגע שיש לו דרגות ואין לו את הזלום הזה, הוא מיד גונב את זה לעצמו. כי זה חסד שהקדוש ברוך הוא נותן את הזלום הזה, כדי שלא תיקח את זה לעצמך, ואז תחזיר הכל הקדוש ברוך הוא. זה מנחס שכל אחד הוא היה ראשון להיות לא... אתה רואה בן אדם מכורה, אתה רואה בן אדם שלא מסתדר לך, אל תפסול אותו, אל תודנס חברך, אז תגיע למקום. ספס אמס, אין כזה מושג שתגיע למכן, המייל ארטודנס קדח. ומצד שני, אם אתה לומד, מפנים, אמר זה עניין של אחריות, אם אתה מפנים שכל דבר שמצא בעולם זה בשביל לקרב אותך לרבן שלו, כל תחושה שיש לך זה בשביל תפילה, ומייל, אז אתה גם תזכה כל אחד לראות את העולם הגבור צדיק, וכל אחד מכן יהיה לנו גבור צדיק ומסתור בעצם שלך. שיהיה לך מצלוח, אני אשיא את זה.